פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת קורח שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל, הילד יוסף בן חנה מלכה והרב רפאל יהודה בן אסתר, ולעילו נשמת אליהו יוסף בן שמשון. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת קורח שנת תשפ"ד. הפרשה עוסקת במחלוקת קורח ועדתו, מחלוקת שעבורה ברא הקדוש ברוך הוא בערב שבת בין השמשות את פי הארץ. אומרת המשנה במסכת אבות בפרק ה', עשרה דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, ואלו הם: פי הארץ ופי הבאר, פי האתון, הקשת, המן, המטה, השמיר, הכתב והמכתב, והלוחות, ויש אומרים אף המזיקים, וקבורתו של משה, ואילו של אברהם, ויש אומרים אף צבת בצבת עשויה. בהמשך אותו פרק אומרת לנו המשנה, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, ושאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. איזו היא מחלוקת שהיא לשם שמיים? זו מחלוקת הלל ושמי, ושאינה לשם שמיים זו מחלוקת קורח וכל עדתו. אז מצאנו בפרק אחד שני התייחסויות לגבי מחלוקת קורח, כאשר הקדוש ברוך הוא בערב שבת בין השמשות עשה הדבר הראשון את פי הארץ, שנקרא השבת הזאת, שהארץ פתחה את פיה, עם בריאה חדשה עברה השם. בשבת הבאה ברצות השם יתברך נקרא על פי הבאר, באר חפרו השרים, ובשבוע לאחר מכן נקרא על פי האתון, שבה יפתח השם את פי האתון אצל בלעם. אלה שלוש פרשיות רצופות שעוסקות בענייני פה, פי הארץ, פי הבאר ופי האתון. לפני שנעסוק בנושא המרכזי שאליו אנחנו רוצים להגיע, היינו רוצים לעמוד על כמה וכמה נקודות קצרות סביב הנושא של רש"י בתחילת הפרשה. רש"י בתחילת הפרשה, על הפסוק ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי, אומר רש"י, פרשה זו יפה נדרשת במדרש רבי תנחומה. רש"י נותן ציון לפרשה הזאת וכותב שהפרשה הזאת יפה נדרשת במדרש רבי תנחומה. כל אחד שואל את עצמו, והתז שואל את השאלה הזאת בקול רעש גדול, איך רש"י נותן ציון לפרשה? איך רש"י כותב שהפרשה הזאת יפה נדרשת? למה? כי הגמרא אומרת במסכת עירובין, כל האומר שמועה זו נאה וזו אינה נאה, מאבד הונה של תורה. אומר רש"י, מאבד כבודה של תורה, וסופה להשתכח ממנו. אז איך אתה כותב שהפרשה הזו יפה נדרשת? אז יש בספר של הפרי מגדים, יש לו פירוש שנקרא תיבת גומה. הוא כותב בדרך צחות, הוא כותב, נאמר בפסוק, דבר בעיתו מה טוב. מה פירוש הדבר, דבר בעיתו מה טוב? אומר הפרי מגדים, יש דרשות שאתה נוטע אותן בעיתו. ערב פסח אתה נותן דרשה על פסח, זה דבר בעיתו. ערב סוכות אתה נותן דרשה על סוכות, דבר בעיתו. בחודש אלול אתה נותן דרשה על תשובה, זה דבר בעיתו. אם היום היינו נותנים לכם דרשה על תקיעת שופר, היית אומר, מה עכשיו? מה תקיעת שופר? איפה הגעת? נכון, אפשר לקשר. למה? למנצח לבני קורח מזמור, לפני תקיעת שופר, אתה יכול לקשר. אבל תגיד לך, מה עכשיו אתה נותן דרשה על סוכות? בעזרת השם, אין עוד הרבה זמן, בסך הכל 3.5 חודשים, אנחנו כבר יושבים בסוכה. אבל עם כל זה, מה עכשיו סוכות? אז לכן, כל דבר בעיתו, לפני פסח על פסח, לפני סוכות על סוכות, כל דבר בזמן שלו. אומר הפרי מגדים, אבל פרשה זו של מחלוקת, היא יפה נדרשת כל עת, כל שנה, בכל מקום, איפה שאתה בא לדרוש, ענייני מחלוקת רלוונטיים. ולכן אומר רש"י, פרשה זו יפה נדרשת. גם אם תדבר עליה בכסלו, וגם בתמוז, וגם באב, וגם בחשוון, מתי שתדבר על מחלוקת זה רלוונטי, כי אין לך רחמנא ליצלן, אין לך מקום שאין בו נגיעות של מחלוקת. אז לכן פרשה זו יפה נדרשת. כך כותב הרב פרי מגדים. בספר שפתי חכמים ומאיר הערה, שרש"י הקדוש בפרשת בראשית, בפרק ג', על הפסוק וישמע את כל השם אלוקים מתהלך
כותב שם רשי, יש מדרשים רבים לגבי הפסוקים בספר בראשית, וכבר סדרום רבותינו על מכונם בבראשית רבה ובשאר מדרשות. ואני, כותב רשי, לא באתי לפרש רק פשוטו של מקרא. רשי אומר, אני פשטן, אני רק מפרש פשוטו של מקרא. אם ככה שואל התז, אז איך יכול להיות שרשי כאן כותב פרשה זו יפה נדרשת במדרש רבי תנחומה? הרי אתה מפרש פשוטו של מקרא. אם אתה מפרש פשוטו של מקרא, אז איך אתה כותב שפרשה זו יפה נדרשת? בעיקר שהגמרא אומרת שכל מי שאומר שפרשה זו יפה ופרשה זו אינה יפה, אומרים חז"ל, הרי הוא מאבד הונה של תורה, יופיה של תורה. אומר התז, ואין לומר שמה שהגמרא מתכוונת זה רק אם אתה אומר את זה כפול. זה יפה וזה לא יפה. אבל אם אתה אומר רק זה יפה, אז זה לא, זה בסדר, זה יפה, לא אמרת לך שהוא לא יפה. אומר אתה, זה אינו. אם אתה אומר זה יפה, אז פירוש דבר שזה יפה וזה לא יפה, נכון? אם אתה אומר למישהו, עין ימין שלך מאוד יפה, מה זה אומר? שהשמאל לא, נכון? אחרת היית אומר לו, העיניים שלך יפות. אתה אומר לו, עין ימין שלך יפה, פירוש דבר שמה? שימין היא יפה והשמאל לא. אז ברגע שאתה אומר לו שזו יפה, אז ממילא אתה אומר לו שהצד השני לא טוב. היה פעם סיפור כזה בבית המינים של ארץ ישראל, הנקרא כנסת, שזה חברי כנסת אחד עלה ואמר ככה בקול רעש גדול, 50% מחברי הכנסת לא נורמליים. כך הוא אמר, לא נורמליים או משוגעים, אני לא זוכר את הביטוי שהוא אמר, שניהם נכונים. היום זה לא 50%, זה הרבה יותר, אבל בכל אופן, אז הוא אמר 50%. אז יושב ראש הכנסת דאז אמר לו, אני מבקש ממך, אדוני, תחזור מיד עם מה שאמרת. חזור בך. אמר, בסדר, אדוני היושב ראש, אני חוזר בי. 50% נורמליים. לא. הפירוש דבר, הוא חזר בו, אז זה לא משנה איך אתה אומר. אם אתה אומר ש-50% נורמליים, אז ה-50% הם לא נורמליים. אם אתה אומר, פרשה זו יפה נדרשת, אז הפרשה השנייה, הפירוש דבר, היא לא יפה נדרשת. אומר אתה, אז אתה לא יכול לחלק את זה. להגיד שמה שהגמרה התכוונה, זה רק אם אתה אומר בפורש, זה יפה וזה לא. הוא אומר, לא, זה ודאי שאם אתה אומר, זה יפה, אתה שולל את הפרשיות הבאות, זה לא נכון לעשות את זה. ממגלה אומר אתה, צריך לומר שרשי בא לומר כאן דבר אחד, אומר אני פשטן, אני מדבר פשט, כמו שרשי כותב בספר בראשית, ואני לא באתי לפרש רק פשוטו של מקרא. אבל כאן אומר רשי, אני לא יכול לפרש לך פשוטו של מקרא, אני חייב לפרש לך את הדרש, כי אחרת אין הסבר. מה זה ויקח קורח, מה הוא לקח? אתה יכול לקחת כוס ביד, אתה יכול לקחת טלפון ביד, אתה לוקח ביד, מה זה ויקח? אז התרגום אומר והתפלג, אבל מה זה ויקח? אז חייבים להשתמש בדברי המדרש. ויקח, הכוונה שהוא לקח אותם בדברים, לקח אותם בממון, אתה צריך להשתמש בדברי דרש, לא בפשוטם של דברים. לכן אומר רש"י, כאן המדרש הוא פשוטו של מקרא, אין לי פשט אחר להסביר לך. כאן, במקום הזה, אני חייב להשתמש בדרש כדי להסביר פשוטו של מקרא. כך מבאר התז בספרו דברי דוד את העניין הזה. הייתי רוצה רק לעמוד על עוד כמה וכמה נקודות קטנות בכניסה של הפרשה. בספר אור משה הוא כותב שרבי חיים פלאג'י לא מזכיר את פרשת קורח. לא מזכיר, אין אצלו פרשת קורח. הוא קורא לפרשה הזאת או פרשת בן לוי או פרשת בן קהד. ודאי שחז"ל לא נתנו את השם לא קורח ולא חוקת ולא בולוק. זה לא שם שמופיע בגמרא. אין בגמרא ולא במדרשים שם של פרשה. כשחז"ל הקדושים שואלים מה קוראים בפרשת המועדות, אז מה הם אומרים? הם קוראים פרשת המועדות שבתורת כהנים, לא כתוב פרשת אמור, אבל כתוב פרשת המועדות שבתורת כהנים. אז אין לזה שם, בגמרא אין לזה שם. אם בגמרא אין לזה שם, אז השאלה, מי נתן את השמות? הכף הזה, הרבי חיים פלאג'י, לא קורא לפרשה הזאת בשם קורח. לא קורא, הוא אומר להצהיר את שם של רשע שעשה מחלוקת בעם ישראל. אז הוא רוצה לדבר על 24 מתנות כהונה, הוא כותב כדאיתא בפרשת בן לוי, כדאיתא בפרשת בן קהת. כך הוא כותב, הוא לא מזכיר פרשת קורח. גם הבן שלו, בספרים שלו גם כותב ככה, מזכיר רק את העניין של בן לוי או בן קהת, לא יותר מזה. בספר דרש אברהם, רבי ניסים אברהם אשכנזי, היה ישב איתו באותו בית הדין, באזמיר, הוא גם כן קורא לפרשה הזאת בשם בן לוי. אומר הספר מגדים חדשים, המעניין שרבי חיים פלאג'י גם לא כותב פרשת מצורע, הוא כותב פרשת טהרה, הוא אף פעם לא קורא לזה פרשת מצורע, פרשת טהרה, או זאת תהיה תורת טהרת, הוא לא משתמש במילה הזאת מצורע. אז הוא אומר, זה הדרך שלו נעשה בעניין הזה.
בפירוש הדבר, שניהם לא רצו להזכיר את המילה קורח. יכול להיות שקצה לאבד את השם שלו מן העולם ולא להזכיר לו. מה שקוראים בתורה, קוראים בתורה. אבל לקרוא בשם הזה, ודאי שלא. עד כדי כך, שהטור הארוך שואל, איך יכול להיות שהרמב"ן, בשעה שהוא בפרשת פנחס, מבאר פסוק, אלה משפחות לוי, משפחת הלבני, משפחת החברוני, משפחת המחלי, משפחת המושי, משפחת הקורחי, וכהת הוליד את אמרם. אומר שם הרמב"ן, בני יצהר נקראו משפחת הקורחי. בני יצהר קוראים להם הקורחי, להודיע כי היו בניו צדיקים וטובים ממנו. נשאלת השאלה, שואל הטור הארוך, אתה קורא בני קורחי את בני יצהר? איך אתה מזכיר את השם של קורח בכלל? יצהר, הוא היה אבא של קורח. איך אתה יכול לקרוא את הבנים של יצהר על השם של קורח? זה לא מסתדר. ולכן הוא אומר, וכל זה איננו מבין הטעם שכתב שקורא למשפחת היצרי על שם קורח. אדרבה, שם רשעים ירכב ואין ראוי לקרוא בשמם. כך כותב הטור על דברי הרמב"ן. רש"י והרמב"ן כן קוראים פרשת קורח. גם רש"י בגמרא במסכת זבחים, ואותו דבר הרמב"ן בפרשת וזאת הברכה, קורא לפרשה הזאת בשם קורח, זה השם של הפרשה. טוב, בא חתן סופר ואומר, דע לך, אני מתפלא מאוד על הצדיקים בני לוי, ובראשם יצהר, שקראו את השם קורח. איך אתה יכול לקרוא שם כזה? השם קורח, כידוע לכולם, היה אחד מאלופי עשיו. אומרת התורה, ואוליבמה ילדה את יאוש ואת יעלם ואת קורח. אז איך אתה קורא שם של קורח, שהוא אחד מאלופי עשיו, בעיקר מה שרש"י כותב שם, שהם כולם היו ממזרים. אז איך אתה קורא את הפרשה הזאת על השם של, איך אתה קורא שם של בן אדם על שם קורח? כותב החתם סופר, ודרשו חז"ל במסכת יומא, בשם רשעים מרכב, רקיבות תעלה בשמותם. זה לא מסכינן בשמיו, אומר רש"י, לא יקרא אדם לבנו בשם אדם רשע. שואל החתם סופר, אז איך יכול להיות שיצהר קורא לבן שלו קורח על שם אחד מאלופי עשיו? אומר החתם סופר, וכל מה שאירע עם קורח שיצא לחלוק על משה רבינו, אב הנביאים, הייתה תוצאה מזה ששמו היה קורח שהוא שם של רשע. כך כותב החתם סופר, כל המחלוקת הזאת באה בגלל זה. בתוך כדי הדברים שלו, כותב החתם סופר שהוא מתפלא שאנשים קוראים לבנות בשם יהודית. יהודית הייתה אשתו של עשיו, נכון? הוא לקח את יהודית בת בארי החיתי. אז איך אתה יכול לקחת שם של יהודית ולקרוא ילדה יהודייה בשם יהודית? כך שואל החתם סופר. אומר החתם סופר, ותוך כדי כותבי את התירוץ, נזכרתי שגם הבת של אחד מהחשמונאים שהיא הרגה את היווני, אז גם כן קראה לו בשם הזה. יהודית הרגה את אלפונרי, אז היא הרגה אותו, אז הוא אומר, אתה רואה שקראו לה יהודית? אומר החתם סופר, ואולי שמה שכתוב שהוא לקח את יהודית בבארי החיתי, זה מופיע בפרשת וישלח. הוא אומר, שמה עדיין לא נולדו השבטים, אבל ברגע שנולד יהודה, וקראו ליהודה יהודה, ועל שם זה נקראו עם ישראל בשם יהודים, אז כבר קוראים יהודית, אז זה לא על שם היהודית ההיא. יהודה אז עוד לא היה יהודה, אם לא היה שם יהודה, אז לא היה קודם יהודים. עכשיו שיש יהודה וקוראים לנו יהודים, אז יש גם יהודית. ככה חתם סופר רוצה לומר. בא הרב מהרש"א בגמרא סנהדרין קט עמוד ב', ויקח קורח, אומרת הגמרא בסנהדרין, שנעשה קורחה בישראל. רצה לומר, כותב החתם סופר, שמו נעשה קורחה, שלא יקרא אדם את השם קורח לאף אחד. לא תמצא את השם קורח לאף אחד. אין אדם שיקרא שמו בישראל בברית, קוראים לו קורח. אין דבר כזה. כי שם רשעים ירכב. ולכן אומר, הוא אומר, למה? כיוון שהשם הזה נעקר מן העולם. אין יותר את השם הזה. תשאלו אותי שיש שמות משפחה כאלה, שמות משפחה זה לא נחשב. שמות משפחה זה רק עכשיו, זה כמה מאות שנים. אין שמות משפחה. הרמב״ם זה רבי משה בן מימון, וכל הראשונים נקראים על שם האבא שלהם. אין שמות משפחה לאף אחד. השמות משפחה זה רק כמה מאות שנים אחורה. כמה מאות שנים אחורה. אין לנו שמות משפחה. הכל זה שמות של שם ההורים. השמות שבאו עם השנים, זה שמות שבאו בעקבות מקצועות. אנשים היה להם מקצועות מסוימים, קראו על שם המקצוע. למשל, אדם שהיה חייט, קוראים לו אצל האשכנרים, קוראים לו שניידר. נכון? אדם שהיה עובד במאפייה, קראו לו בקר. כל מיני משפחות שקראו להם על שם העבודה שבה הם עבדו.
כל אחד ואחד לפי זה. ולכן השמות למשל אצל הגרוזינים ביהדות גרוזיה, שבילי, שבילי זה בן. בן, אז הבן של חכם. אז כמו להגיד יעקב בן יצחוק, אז אומרים חכם שבילי, גרשון שבילי, הכל שבילי, שבילי זה בן. אז הוא אומר, זה הבן של גרשון, זה הבן, אז זה הפך להיות שבילי, שם משפחה. אותו דבר, אותו דבר גם העיראקים. השם חדד זה, זה תרגום של מסגר. מסגר נקרא בעיראקית, קוראים לזה חדד. אותו דבר, ג'אמשי, אצל העיראקים, ג'אמשי זה זגג. פירוש דבר, זה שמות שבאו בעקבות מקצועות מסוימים. אז שמות משפחה זה לא שם משפחה. במקום להגיד שלום דוד האינסטלטור, אז אומרים במקום האינסטלטור, אומרים לו חצ'בי. זה השם שלו, אתה נותן לו שמות, אז השם באים. התימנים שבאו לארץ, אז כולם אמרו משה בן יחיה, והכל שמות של האבא. אז היה שם הפקיד משרד הפנים, אמר, מאיפה אתה? אומר, מסענה. אומר, קוראים לך צנעני. זה דחף צנעני, זה לא צנעני, כי לא קראו לו צנעני. הוא עלה ארצה, הוא נהיה צנעני, כי הוא מצנע. הוא הגיע מעדן, אז קראו לו עדני. כל אחד שבא, דחפו לו את השם על שם העיר שהוא בא. שמות, משפחה, זה לא נחשב. אז לכן, תמצאו אצל הרבה תימנים, תמצאו את השם קורח. יש את השם הזה קורח, גם בבני ברק, הרב של בני ברק, קראו לו קורח, הרב שלמה קורח, אני חושב, קראו לו. אז הוא קראו לו קורח, השם הזה קורח מופיע אצל התימנים, מופיע הרבה, ואותו דבר אצל הטרופילטיים. אבל שוב אני אומר, שמות משפחה זה לא אומר כלום. אף אחד לא קוראים לו לשם משפחה, לעלות לתורה. אומרים, יעמוד משה בן יחזקאל, אף אחד לא נותן שם משפחה. זה לא מעניין. לכן, אומר המהרש"ל, שם פרטי לא תשמע קורח. לא תשמע. היום אמר לי מישהו, התפלאתי, אבל כך הוא אומר, אני יודע, הוא אומר שהוא מכיר מישהו שקראו לו קורח. כך שם פרטי, לא שם משפחה. אז הוא שאל אותו פעם, איך יכול להיות שאתה קוראים לך קורח? אז הוא אומר שהמזל שלנו היה כזה דפוק, שאבא שלי אמר, אין בבית מה לאכול, אולי אתה תהיה קורח, תהיה עשיר כמותו. כך הוא אמר. לכן קרא לו קורח. אני אגיד לך אם זה נכון, לא נכון, אני לא יודע, אני פשוט עדות שמיעה, ככה אמר לי היום יהודי אחד בבני ברק, אני לא יודע אם זה נכון, אבל בכל אופן כך מצינו. אומר המהרש"ל, העדות של קורח לא תמצא אותה, השם הזה לא נמצא אותה. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו בדברי רבותינו. רש"י כותב, פרשה זו יפה נדרשת במדרש רבי תנחומה, ואני רוצה בעזרת השם לעמוד כמה דקות על המילה יפה. יפה, בואו נראה מה אפשר לעשות דרשה מיפה, בואו נראה דרשה יפה על יפה. בואו נראה. טוב. ישנו ספר שנקרא בשם פני חמה. אני דבר ראשון אומר, כשקראתי את הרש"י הזה וראיתי מה שכותב התז בדברי דוביץ', שהוא מתפלא שרש"י נותן ציון, אמרתי לעצמי, אולי רש"י מתכוון משהו אחר לגמרי. כמה פסוקים יש בפרשה הזו? כמה פסוקים יש בפרשה? 95 פסוקים. כך כותב, ככה בסוף הפרשה מופיע צדיקי פסוקים, דניאל סימן. כך כתוב. כמה זה צדיקי? יפה. אומר רש"י, פרשה זו, 95 סופים, היא נדרשת. הוא לא התכוון שזה יפה או לא יפה. הוא התכוון פשוט מאוד, יש 95 פסוקים, וזה נדרש, זה הכל. לא, לא שרש"י נתן קומפלימנט, ואז השאלה יורדת ממילא. אולי, שוב, בדרך צחוס, אני לא בטוח, אבל כל אופן ככה אמרתי לעצמי. בספר שנקרא פני החמה, זה ספר יפה, שמבאר כל סוף פרשה, יש לך מספר הפסוקים ורמזים. דניאל סימן, מיכאל סימן, שמות של אנשים, שמות של אתרים, קשור לפרשה, לא קשור לפרשה, גם לפרשה שלנו. צדיקי פסוקים, דניאל סימן, ככה מופיע. טוב, אומר הספר פני חמה, קודם כל הוא אומר את ההסבר שלו, ואחרי שהוא אומר את ההסבר שלו, למטה בספר הוא מביא הסברים של אחרים. אז הוא מביא שם דבר יפה. ומצאתי בספר אבני חפץ, בשם הרב הקודש מרופשיץ, בספרו זרע קודש, פרשת וירא, שאומרים לאיש ואישה שנישאים, שהזיווג יעלה יפה. אם יש לכם שבע ברכות השבת, אז יש כבר דרשה. אומרים להם שהזיווג יעלה יפה. למה אומרים שהזיווג יעלה יפה? מה פתאום אומרים יעלה יפה? אמרנו, יעלה יפה. שיעלה נהדר. אמת מה נהדר היה מראה כהן גדול. שיש שידוך פיצוץ. מה, למה דווקא בחרת יפה? מה זה הדבר הזה? אז אני שמעתי בבחרותי, שמעתי מאיזה דרשן אחד שאמר, שבויצי ונכון יש 15, ויצי ונכון וקיים וישר ונאמן, ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא ואדיר ומתוקן ומקובל וטוב ויפה. 15. אז אתה אומר לזוג הצעיר, תשמעו, במקום שאני אגיד לכם,
ויציב ונכון וקיים וישר, אתה אומר לו ביפה, וכל השאר בפנים, שתהיה יציב ותהיה קיים ותהיה ישר ותהיה נאמן ותהיה אהוב וחביב, אתה אומר כמה שאתה אומר לזוג, אתה במקום להגיד להם את כל ה-15, אומרים ככה, טוב, יפה מאוד. נו, זה דרשה יפה, רעיון יפה, ואני חושב שמונח בזה עומק, הוא אפילו לא הבין את העומק שבזה. הוא כנראה סחב את זה ממישהו אחר, הוא אפילו לא ידע מה הוא אמר. מה שיש כאן, יש כאן 15. ויציב ונכון וקיים וישר יש 15. 15 זה שם של חתונה. חתונה נקראת 15. למה חתונה נקראת 15? כי כל א' כל ט"ו באב עוד מעט. אז לכן 15, אבל לא בגלל זה. אלא מה? בגלל שאיש ואישה זכו, שכינה שרויה ביניהם. איפה? באיש יש י', באישה יש ה'. אז זהו, יש לך איש ואישה. שניהם יש להם א' שין, וי' באיש וה' באישה. אז יש לך 15. המספר הזה 15 מבטא נישואים. איפה? כאשר המצרים הוציאו לעז על עם ישראל, שנשותיהם, הם לקחו את נשותיהם, חתם הקדוש ברוך הוא את השם שלו. במה הוא חתם? פרשת פנחס. לחנוך משפחת חנוכי, לפלו משפחת הפלוי, הוא שם ה' בתחילתו וי' בסופו, 15. או, איפה עוד מצאנו? כאשר חזקיה המלך לא רצה להתחתן, נכון? ויסף חזקיה פנה ולקיר והתפלל, וכמה שנים העריך לו הקדוש ברוך הוא את החיים? וכמה? 15 שנה. למה 15? חי יותר טוב. למה 15? כי כל מה שהוא רצה להתחתן, הוא פגם בשמיה, אותו רגע שהוא הסכים להתחתן, נתן לו 15. יפה מאוד. אז זה מה שאתה אומר, הזיווג יעלה יפה. למה הכוונה? 15, ביציב ונכון, 15, כי חתונה נקראת 15. טוב. הוא ממשיך הלאה. בשם הרב נפתלי מרובשיט. איתה בדברי הארי. אני אומר דבר שאני לא מבין מה אני אומר, אני רק אומר. לעתיד לבוא, יש שם השם במקום הוויה שיש היום, לעתיד לבוא יקראו את שם השם בשם יהיה. יהיה, כך יקראו, שנאמר, כתוב בפסוק, ביום ההוא יהיה השם. השם שהיום אתה קורא לו השם, שזה י' כ' ו' כ', לעתיד לבוא השם יהיה בשם יהיה. כך הוא יהיה, כך כתוב בארי הקדוש. אני אומר עוד קטע שהוא לא אומר, אבל כתוב בארי הקדוש, שהשם שאתה אומר אותו היום, מתחיל ב-י' כ', זה 15, והו' כ' הוא 11. אומר הארי הקדוש, החלק הראשון, י' כ' הוא כנגד המאור הגדול, השמש, וו' כ' הוא כנגד המאור הקטן. המאור הקטן זו הירח. כדוע לכולם, ההבדל בין השמש לירח הוא הבדל של 11 יום. אז הירח היא ו' כ', זה 11. לעתיד לבוא, בעזרת השם, תהיה אור הלבנה כאור החמה, יחזור בחזרה, אז כבר לא יקראו לה ו' כ', אלא איך יקראו לה? י' כ', יקראו לה בהתחלה, אז היא תחזור בחזרה ל-י' כ', אז השם יהיה, יהיה, זה השם פעמיים ה', כך כותב הארי הקדוש, דבר נפלא. אם ככה, ממשיך הארי הקדוש ואומר, יש דבר שנקרא זיווג עליון, שאתה מחבר שתי שמות, השם שנקרא אדנות, ושם שנקרא הוויה. היום אנחנו לא אומרים הוויה, אנחנו אומרים אדנות, זה השם שאנחנו מכנים אותו. אם אתה מחבר את שתי השמות של הוויה ואדנות, יוצא לך מספר של 91. 91 זה מספר של סוכה. לכן סוכה נמצא בצילה דמאמנות, אתה נמצא בצילו של הקדוש ברוך הוא, כי סוכה מספרה 91, וזה החיבור של הוויה ואדנות. המילה אמן, שאתה אומר אמן על הברכה, זה 91. מה אכל שאתה אוכל, זה גם מספרו 91. הכל מחובר, זה הזיווג של שם הוויה ביחד עם אדנות. יפה מאוד. אבל אם אתה בעזרת השם נקרא לשם הבא, בעזרת השם אוטוטוט במשיח, ונקרא את השם בשם יהיה, אז כבר לא יהיה מספר 91. כמה יהיה? כמה יהיה? אם יהיה זה 30, ועדנות 65, אז כמה יהיה? 95. אז איך יקראו לשם הזה? לא צדיק א', אלא צדיקי. ומה זה צדיקי? יפה. אז אומר, את עזרת השם, אני מאחל לך שהשידוך הזה יחזיק עד שעזרת השם יבוא משיח. יבוא משיח, השם יתחלף, הדרך תגיד לו שהזיווג ידע משיח, זה ארוך מדי, שהזיווג יעלה יפה, תסביר לו, משיח, עניינים, יקרא פרוצדורה, אז אומר בוא, שהזיווג יעלה יפה, יהיה 95, זה הזיווג העליון, והכל בסדר גמור. עד כאן דברי הרבים, הרבים מרובשיט. טוב, בספר קדושת ציון, לאדמור מבובו, הוא מביא בשם אביו, הרב רב שלוימה, שלעתיד לבוא יהיה השם, יהיה באדנות, זה השם שיהיה הזיווג העליון, והוא מוסיף על זה. והנה בפרשת קורח מצוין, כי כך כל פסוקי הפרשה צדיקי, וסימן לדבר, גימטריה דניאל, מה פתאום דניאל?
95 עוד כמה אופציות, אתם רוצים עוד כמה אופציות. למשל, חלבנה. לא טוב חלבנה. גם כן 95, אתם רוצים עוד גימטריה? 95, המן. המן גם כן לא טוב. למה בחרת דווקא דניאל? כך שואל הרב, הוא עונה תשובה נפלאה. ואת יודע למה? כיוון שדניאל שם מופיע קץ הימין. בעזרת השם, הגאולה מופיעה שם. מה כתוב בפסוק האחרון? ואתה לך לקץ ותנוח ותעמוד לגורלך לקץ הימין. אז הגאולה נמצאת שם. אז מה הוא אומר? הפרשה שלנו מדברת על קורח. ומה יהיה בקורח? בקורח תהיה פרשה זו יפה נדרשת. למה? כי לעתיד לבוא, כותב הארי הקדוש, שקורח יבוא לתיקונו, ונאמר צדיק כתמר, יפרח סופי תיבות. קורח, אז הוא אומר, זה פירוש הדבר, יפה, מה יפה? רומז לקורח, שיהיה תיקון שלם איתו. מה יהיה תיקון שלם? שבסוף הוא באמת יהיה כהן. אז הוא אומר, זה בעזרת השם לעתיד לבוא. איפה זה נאמר לעתיד לבוא? קורח צדיקי, דניאל סימן, דניאל מסמן לך את הגאולה. עד כאן הדברים שמביא הספר קדושת ציון, והוא מביא את זה בספר גם מכתב לדוד, גם הוא מביא את זה. היום שמעתי שבספר נפלאות מתורתך, הוא מביא פסוק שהם קוראים בהפטרה של חומש במדבר, כתוב, ואת עמק אחור לפתח תקווה. כותב הספר נפלאות מתורתך, עמק אחור לפתח, סופי תיבות קורח, שיש לו תקווה, בעזרת השם שיבוא משיח תתקנו, תהיה לו תקווה, ובעזרת השם הוא יקבל את המעמד שלו. אם ככה למדנו כאן שיש כאן דבר יפה מאוד. מה שכתוב שיש לנו צדיקי פסוקים, צדיקי פסוקים רומז למה? לדניאל. זה שם יהיה קץ הימין. וקץ הימין מה יהיה? קץ הימין בעזרת השם יקוים בנו, ובילה המוות לנצח, ומחה השם אלוקים דמעה מהכל פנים. מה הפסוק האחרון של פרשת קורח? מה שתי המילים האחרונות של קורח? ולא תמותו. זה המילים. אז אומר ולא תמותו. אומר צדיקי דניאל סימן. בגאולה לא נמות יותר. וכאן תהיה הגאולה גם לקורח שיצא החוצה. טוב, עד כאן הקדמה לענייני קורח. טוב. לאחר שלמדנו את זה, אני רוצה ברשותכם לקחת איזשהו רעיון. והרעיון שניקח אותו ברשותכם, אני הולך לדבר דברים קצת גבוהים, אבל אני אשתדל לתת אותם הכי נמוך שאפשר, כדי להתאים אותו ולהדגיש אותו אליכם בעזרת השם בסייעתא דשמיא, רק צריכים קצת ריכוז. אז אם אתם יכולים לשמור על ריכוז בעזרת השם בשעה הקרובה, כי אנחנו קצת לוקחים גבוה את העניין, ונכנסים לעומק הדברים ונראה למה רש"י כתב פרשה זו יפה נדרשת. אני רוצה להסביר באופן נפלא למה דף רש"י כתב יפה נדרשת. כדי להסביר את הדברים צריכים להיכנס לתוך סוגיה, והסוגיה שניכנס אליה בעזרת השם בסייעתא דשמיא היא סוגיה שחלק מהאשכנזים אומרים אותה וחלק מהספרדים אומרים אותה, אצל הסידורים של התימנים לא מצאתי. אז אני לא יודע להגיד לכם מי אומר ומי לא אומר. אני אומר קודם כל מה שכתוב, ואחרי זה נסביר אותו. הארי הקדוש מופיע בפרי עץ חיים, כותב שבשעה שהאדם מברך, ברוך אתה השם, מקדש ישראל וראשי חודשים, צריך לכוון בכל שם ושם כוונה מיוחדת של החודש הזה. כך כותב הארי הקדוש. בכל הסידורים זה נמצא. כל הסידורים האשכנזים זה נמצא. בסידורים של בני עדות המזרח, חלק מצאתי וחלק לא מצאתי. בחלק מהסידורים של הספרדים מצאתי רק את השמות בלי הפסוקים, ובחלקים אחרים מצאתי עם. אז אני לא יודע, בסידור של הרב מוצפי זה נמצא, בסידור של הרב מרדכי אליהו זה נמצא. ישנם כל מיני סידורים, חלק מצאתי, חלק לא מצאתי. אז בסידורים הישנים זה לא נמצא. בחדשים כולם מביאים את זה. כל חודש יש לו כוונה. כך כותב. המקור שזה כאמור אמרנו מופיע בפרי עץ חיים, שם הוא מביא את זה, ומי שמדבר להסביר את הדברים זה הבני יששכר במאמרי חודש ניסן מאמר א'. כותב הרב, יש לנו 12 חודשים בשנה ויש 12 צירופי שם הוויה. לפעמים כותבים י' ק' ו' ק', לפעמים כותבים ה' ה' ואחרי זה האותיות האחרות, לפעמים כותבים י' ו', כל מיני שינויים, ביחד זה 12 צירופים. 12 צירופים שהגימטריה שלהם זה שין יוד בית. שין יוד בית זה 312. 312 הגימטריה שלה היא חודש. חודש, ח' ד' שין, ביחד 312. יפה מאוד. כותב על זה עד כאן הדברים של הארי. אומר הארי,
החודש היחידי שהכוונה של השם כסדרו, י' כ' ו' כ', הוא חודש ניסן. הוא היוצא מהפסוק, ישמחו השמיים ותגל הארץ. זה הכוונה של החודש הזה. ברגע שאתה מחדש את חודש ניסן, אתה אומר, ברוך אתה השם, מכוון את שם השם ככל שאתה מכוון, ומוסיף על זה תוספת. שהחודש הזה, שם השם הוא כסדרו, היוצא מהפסוק, ישמחו השמיים ותגל הארץ. זה דבר פסוק. השאלה, למה השתמשו בפסוק הזה של ישמחו השמיים ותגל הארץ? יכלו להשתמש בפסוק מהתורה. יש בתורה גם פסוק כזה, ממש בתחילת התורה. יום השישי ויחול השמיים, גם שם יש חיות כיבב כסדרו, אתה יכול להשתמש בזה, אנחנו בקידוש, נכון? כל ערב שבת. אומרים, יום השישי ויחול השמיים בארץ, אנחנו מביאים שם השם ברחמים, שם הוויה ברחמים. כי אתה הולך ואתה מערב את היין, והיין הוא דינים, אז כמו שאתה ממזג אותו בכמה טיפות של מים, אתה אומר גם יום השישי ויחול השמיים בארץ. כותב הרב בני יששכר, מאמרי חודש ניסן, מאמר א', וידוע מכתבי הארי שבכל ראש חודש צריך לכוון במוסף בסיום הברכה האמצעית צירוף ההוויה השולטת באותו חודש. ובזה פירשנו, כותב הרב בני יששכר, פסוק במדרש בשוחר טוב בתהילים, מזמור צדיק א', אומר המדרש בשוחר טוב, מפני מה ישראל מתפללים ואינם נענים? למה ישראל מתפללים ולא נענים בתפילה? מפני שאינם יודעים להתפלל. כך אומר המדרש. עכשיו אתה יודע למה אתה לא נענה? כי אתה לא יודע להתפלל. למה? נאמר בפסוק במזמור צדיקה לבתהילים, אז סגבהו כי ידע שמי יקראיני ואינם. אומר אבני יששכר, אתה יודע מתי אני אענה? כי ידע שמי. אם אתה תדע את תכוון את השם בכל ראש חודש, אני אענה לך. אבל אם אתה לא יודע לכוון את השם בכל ראש חודש, איך אני אראה לך? לכן הוא אומר, כותב לנו הארי הקדוש, צריך לכוון בכל חודש, שם הוויה בצירוף אחר, ושם הוויה בצירוף אחר, זה תהיה הכוונה של החודש. אומר הרב, מה פירוש הדבר? לא יודעים לכוון, אלא שאינם יודעים לכוון צירוף החודש. ועל פי זה פירשנו במשה רבינו, אומר רב בני יששכר, והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, והתחנן אל השם את צירוף השם השולט בחודש הזה. משה רבינו התחיל איתם, מה זה והתחנן אל השם? התחננתי על פי השם של הצירוף של החודש הזה, להורות שיכוונו בתפילתם אל הצירוף השולט בחודש הבא, ויהיו נענים בתפילתם. יפה מאוד. וכאן בא בני יששכר ומביא כל חודש את הפסוק שלו. אז תפתחו סידורים של האשכנזים, יש לכם בכל סידור, לפני ברוך אתה השם, מקדש ישראל וראשי חודשים, יש לכם את הצירוף של החודש. יפה מאוד. אני לוקח פשוט דוגמה אחת, ואיתה אני רוצה לקחת. הראשונה, ישמחו השמיים ותגל הארץ. זה הכוונה של חודש ניסן, שם השם כסדרו. כאשר שם השם הוא כסדרו, כאשר שם השם, החודש הזה כולו רחמים. כאשר שם השם הוא כסדרו, החודש הזה רחמים לגמרי. כאשר שם השם הוא לא כסדרו, הוא הפוך, החודש הזה דינים. כאשר החודש הזה חציו כסדרו וחציו לא כסדרו, הוא חציו דינים, חציו רחמים. אני אסביר. אמרנו, החודש ניסן, מה הכוונה שלו? ישמחו השמיים ותגל הארץ. אז מהו החודש הזה? כולו רחמים. החודש הזה הוא כל כולו רחמים. ואם החודש הזה כל כולו רחמים, אז למילה שיש בו ניסים, הניסים התרבו בו ויש בו ניסים, והניסים האלה לא פוסקים, לכן קוראים לחודש הזה ניסן. לא קוראים לו ניסים, אלא קוראים לו ניסן, כי יש בו התרבות של ניסים. זה מה שלמדנו חלק אחד. טוב, הלאה. מה יש לנו עוד? יש חודשים שזה חצי חצי. בואו ניקח מה שמובא. חודש אב, למשל. חודש אב, עד ט"ו באב הוא דינים, מט"ו באב הוא רחמים. איזה פסוק זה? אז כותב הבני יששכר את הפסוק הבא. הסכת ושמע ישראל היום. כן? מה יש לך? איזה שם יוצא? הסכת ושמע ישראל היום. אז ההתחלה זה ה'-ו', ואחרי זה אתה בא ל-י"ק. אז מה יש לך? תחילתו דינים, סופו רחמים. לכן מט"ו באב והלאה, מט"ו באב והלאה מה? נהיה רחמים. זה פירוש דבר. לכן גם משתנה השם שלו, מט"ו באב, הוא נקרא בשם מנחם אב. זה התירוץ שלו. יפה מאוד. כל חודש יש לו פסוק, ניקח אייר. ראשי תיבות, יתלל המתעלל, השכל וידוע. אז יש לך פסוק כזה. בסיוון, ידותיו ולצלע המשכן השני. אני רוצה לעמוד בעזרת השם, באחר בערב ראש חודש, ואני רוצה בעזרת השם,
בוא ללמוד איתכם ביחד. מה הפסוק של חודש תמוז? הפסוק של חודש תמוז הוא פסוק שאמר אותו המן הרשע במגילת אסתר. מה כתוב שם? וכל זה איננו שווה לי. אומר לנו, אומרים המקובלים, זה החודש הכי קשה בשנה. למה? כי השם, השם הפוך לגמרי. הפוך לגמרי. וכל זה, סופי תיבות, איננו שווה, שווה לי. אז מה מופיע לך שם? יש לך איננו, בכל זה, היי. זה, היי. אחרי זה איננו, וב. שווה, היי. לי, ביוד. אז זה הפוך לגמרי. החודש הזה, שהוא חודש תמוז, הוא הפוך לגמרי, הוא החודש הקשה ביותר בשנה. מתחילתו ועד סופו, בשליטת הסמכמם. מהתחלה ועד הסוף, שולט הסמכמם. מאיפה אנחנו יודעים? אומר רבי שמשון לאוסטרפולה, אומר רבי שמשון לאוסטרפולה, דבר נפלא. קראנו בשבוע שעבר שהמרגלים יצאו לרגל את הארץ, מה כתוב? והימים ימי ביקורי ענבים. מה זה הימים ימי ביקורי ענבים? תיקח את האותיות שלפני המילה ענבים, מה יש לך? לפני העין, מה יש לך? סמך. לפני הנון, יש לך? מן. לפני הבית, יש לך א', ולפני המן, יש לך למד. יוצא לך השם של סמך, מן, א', למד. החודש הזה, כל כולו בשליטה של הסמך, מן. על פי זה, אומר רבי שמשון לאוסטרפולה, תבין, למה המרגלים נפלו? למה נפלו? הם יצאו לדרך, יום שישי, חפתת, הם יצאו לדרך, חפתת בסיוון. אחרי זה הלכו בחודש כל כולו רע, בשליטת הסמך מם. כל החודש הזה, מתחילתו ועד סופו. ואחרי זה נכנסו לחודש אב, שהחצי הראשון שלו, אמרנו, הוא דין, אז הם אלה הכל תחת השליטה הזאת, לכן הם נפלו. כך כותב הרב שמשון מאוסטרפולה. טוב, עד כאן הדברים. למדנו רבותיי, שהחודש הזה תמוז, שהשם שלו הפוך, וכל זה איננו שווה לי, הוא החודש הכי קשה בשנה. השם של החודש הזה נקרא על שם של עבודה זרה. חודש תמוז הוא שם של עבודה זרה. החודש היחידי בשנה שנקרא על שם של עבודה זרה זה חודש תמוז, כי בו עשה עם ישראל את העגל ב-17 בתמוז, ולכן החודש הזה נקרא על שם פסוק ביחזקאל. והנה שם הנשים יושבות מבכות את התמוז. בכל תתמוז זה עבודה זרה, מטיטים לו מלמטה, מחממים אותו, הוא בוכה, אולי פעם נעמוד על זה. כרגע, אלה הדברים שנאמר. רבותה, אנחנו נכנסים לחודש תמוז. הכוונה של החודש הזה מה הוא? אמרנו, מה? הוא דינים. היוצא מהפסוק, זה איננו שווה לי. החמור ביותר מכל החודשים בשנה. טוב, לאחר שלמדנו את זה, בוא נלמד כמה וכמה יסודות. את היסודות האלה, בעזרת השם, נבאר אותם אחת לאחת. כדי להבין את הדברים, אנחנו מזדקקים לדבריו של רבינו בחיי, מרבותינו הראשונים כמלאכים, שכותב בכל מקום שמופיע שם השם כסדרו או שלא כסדרו, הוא מדבר על זה. הפסוק הזה כולו רחמים, הפסוק הזה כולו דין. וכך הוא הולך ומדבר הלוך חזור בכל התורה כולה. בסך הכל רבינו בחיי מנה בתורה 18 פעמים שהשמות של הקדוש ברוך הוא ישר והפוך. 18 פעמים. 8 פעמים ישר, או בראשי תיבות, או בסופי תיבות, ו10 פעמים הפוך. כך הוא כותב בפרשת האזינו. טוב, בואו נקרא את הדברים, דבר ראשון. המקום הראשון שמופיע שם השם, שם השם מופיע בישר, אמרנו, ישמחו השמיים, דרך לא, יום השישי, ויחול השמיים. אני מדבר כרגע על פסוקים בתורה, לא בתנך. הפסוק שיש לו כולו דינים, כותב רבינו בחיי, מופיע בדור הפלגה. דור הפלגה, מה כתוב שם? כי שם בלל השם שפת כל הארץ, ומשם הפיצם השם. אומר רבינו בחיי, הנה יש לך, הארץ, היי, אחרי זה ומשם, וב, הפיצם, היי, ואחרי זה הוויה, יוד. אז יש לך בדיוק שם השם הפוך. שם השם הפוך, למה? דע, כי כל מקום שתמצא זיכרון השם המיוחד, רשום, בתיבות למפרע, הוא מורה על דין, וזה אחד מן המקומות. הנה כאן זה אחד מן המקומות. ובמקומות רבים בתורה, באו כזה, ובכל אחד טעם גדול נאמר, לעניין מוכרח ומוצרח, כי איננו מקרה, אבל נעשה בכוונה ובהשגחה גמורה, ובהגיעי אל כל אחד ואחד,
כותב רבי נובחיה, האורך עליו והשכילך עניינו ונתיבו. מפני שהזכיר בפרשה הזאת, וירא השם ויאמר השם, משמע שם הוויה שיש מידת הרחמים, נרמז כאן כי מידת הדין הייתה מתוחה כנגדם, להפיצם על פני כל הארץ, ולכן כתוב כי שם כשם השם הפוך. כותב רבינו בחקה, כאשר משה רבינו מגיע לסנה, בסנה הוא רואה הסנה בוער באש, והסנה איננו קל, קורא לו מלאך מהאש, הוא אומר לו, שנה לך מעל רגליך, תלך לגאול את ישראל, ומשה רבינו לא רוצה, והם לא יאמינו לי, ובבקשה תביא ידך בחקיך, מצורע, שפוך את המים נהיה לדם, המתה נהיה לנחש. ועם כל זה, אומר, אחרי כל זה, אומר משה רבינו, לא רוצה ללכת, אומר למה? אהרון אחי, תחד הלך שלי, אומר אין לך מה לפחד, ורעך ושמח בליבו. אומר לו, בסדר, אבל אני מגמגם. כבד פה וכבד לשון, אומר קדוש ברוך הוא, גם זה לא בעיה. מה? הוא אומר, אתה תדבר עם אהרון, והוא יהיה לך לפה, הוא ידבר. כך אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו. אומר רבינו בחיה, ודיבר הוא לך אל העם, והיה הוא יהיה לך לפה, ראשי תיבות, שם השם הפוך. למה? ונרמז השם למפרע, שכבר הודעתיך, בדור ההפלגה, שהוא מורה על מידת הדין בכל מקום שהוא רשום למפרע. איפה שזה כתוב הפוך, היה מידת הדין. למה מידת הדין? כי הקדוש ברוך הוא כעס על משה רבינו, שאמר לו, לא, תלך נביא תשלח, שבעה ימים, הלוך, חזור, אז כאן מופיע השם השם הפוך. אומר רבינו בחיה, פרשת במדבר, פרק א' פסוק נון א', פסוק אחד, פעמיים שם השם הפוך. פרשת במדבר, פעמיים שם השם הפוך באותו פסוק. פרק א' פסוק נון א', ובנסוע המשכן יורידו אותו, הלוויים ובחנות המשכן יקימו, יש לך יקימו המשכן ובחנות הלוויים, יודקי הפוך. הפסוק הבא, אותו, המילים הבאות, אותו הלוויים והזר הקרב יומד, יומד. הקרב והזר הלוויים. שוב פעם שם השם הפוך, מה יש כאן? כבר הודעתיך, שבכל מקום שתמצא השם רשום למפרע בהפך אותיות, מורה על מידת הדין, כי כן הזכירו המן הרשע, בהופכו אותיותיו, ואמר כל זה איננו שווה לי בכל עת, ונתהפכה מידת הדין עליו. מה הוא מצא? הוא לא מצא משהו אחר להראות לנו שמידת הדין רצו להפעיל אותה כנגד עם ישראל, במה? וכל זה איננו שווה לי. הוא לא מצא משהו אחר ששם השם הפוך, הוא כבר הביא קודם. רבינו בחיה רומז לנו כאן לדבר מאוד מאוד נפלא בנושא של שמות השם, ובעזרת השם נראה. והנה בכאן, אומר רבינו בחיה, בעניין עבודת הלווים הזכירו תחילה בכתוב הזה השם הנעלה, ואחר כך הזכיר השם המפורש שתי פעמים למפרע, להורות מידת הדין שמתוחה על הזר הקרב למצוות הלווים, וכעניין שאירה באוזה. מה קרה באוזה? הוא נגע בארון ומשך עליו דינים, ויחרף השם באוזה. והסתכל איך התחיל הרמז בכל פעם במילת הלווים, ממה שידעת כמידה של לוי, מידת הדין, והיא השם באחרונה. עד כאן הדברים שכותב לנו רבינו בחיה. עוד מקום אחד, הוא נסתפק בזה בעזרת השם בלי נדר. אומר רבינו בחיה, פרשת נוסוי, מנחת קנאות היא וביד הכהן יהיו, שם השם הפוך, כבר הודעתיך. בפרשת הפלגה, בכל מקום שתמצא השם המיוחד למפרע, הוא רמז למה? למידת הדין. ובאותו עניין נרמז, שהייתה מידת הדין מתוחה. למה? כלפי אותה אישה שתתתה מן הדרך. עד כאן רבינו בחיה. בפרשת האזינו, פרק ל"ב, פסוק מ"ג, מביא רבינו בחיה 18 מקומות, שבהם שם השם כתוב ישר והפוך. שמונה ישר, או בראשי תיבות, או בסופי תיבות, ו10 הפוך. באחד 18 אומר, חי השם, חי השם, 18 פעמים, כתוב שם השם בראשי תיבות, סופי תיבות, או ישר או הפוך. טוב, הראשון אמרנו, יום השישי ויחולו השמיים. השני, יהודה, ויאמר יהודה, הוציאוה ותשרף, היא מוצאת, יהודה, הוציאוה ותשרף, היא, ראשי תיבות, הוויה. הלאה, ידבר הוא, וגם הנה יוצא לקראתך. ידבר הוא, וגם הנה, שוב פעם ראשי תיבות, של הוויה. ידו החזקה וזרוע הנטויה. יש לך כאן שם הוויה, ישר, ידו החזקה וזרוע הנטויה, הופיע פרשת עקב. בסופי תיבות, אז הוא מוצא את פני השם וישלחנו השם לשחתה. יש לך כאן בסופי תיבות. אם יאמרו לי מה שמו מה, ראשי תיבות הוויה, בסוף הפסוק. נקי יהיה לביתו שנה, שם הוויה, בסוף הפסוק.
מי יעלה לנו השמיימה שמביאה בסוף הפסוק. יפה, זה ישר. עכשיו הוא מביא עשר הפוך. לא נקרא את זה, זה שם השם הפוך מושך דינים. אמרנו הראשון מופיע בדור הפלגה, הבא בתור, הוא אומר כאשר האחים התמילו להם את הגביע באמתחת בנימין, כתוב, המה וחמוריהם הם יצאו. המה וחמוריהם הם יצאו, ראשי תיבות שם השם הפוך, כי נמתחה עליהם מידת הדין בחטא המכירה. טוב, אלה הדברים שרבנו בחיי, מספיק מי שרצה יעיין בפרשת האזינו. לקחנו את זה כדוגמה לקראת כניסה לתוך העניין. אם נסכם את מה שאמרנו עד עכשיו, רבותיי, שימו לב, עכשיו אנחנו מתחילים להמריא. אז בבקשה, נא לשים לב. סיכמנו עד עכשיו. כאשר שם השם הולך ישר, מה זה? מה זה? יופי. כאשר שם השם הולך הפוך, מה זה? דינים. כאשר חצי חצי? יופי. יפה מאוד. רבותיי, בואו נלמד עכשיו קטע מדבריו של רבי שמשון מאוסטרפולה. השם יקום דמו, כותב רבי שמשון מאוסטרפולה. נאמר בתורה, הקדוש ברוך אומר למשה רבנו שהולך להביא מכות על מצרים. מה המכה הראשונה שהולך להביא? מה? מכת דם. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תלך לפרעה, תגיד לו שהולך לבוא מכת דם. בא משה רבנו לפרעה, בפרשת וירא, ואומר לו כך. כה אמר השם, בזאת תדע, כי אני השם, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי, על המים אשר ביאור ונפחו לדם. אומר לו לפרעה, אני לוקח את המטה שביד, אתה רואה את המטה? לך לתת מכה, והמה יהפוך היאור לדם. שאול רב שמשון מאוסטרפולה, לא הבנתי. מפני מה כתב אשר בידי? אני לוקח את המטה ואני אקה, בטח בידו. איפה הוא לוקח את זה? ברגל? ודאי בידו. מה צריך לכתוב מן המטה אשר בידי? אותו דבר, הנה אנוכי מכה במטה, על המים אשר ביאור, ונפחו. מה צריך להגיד אשר בידי? זה מיותר. אומר רב שמשון מאוסטרפולה, הוא בפרשת בשלח, שהקדוש ברוך הוא שלח את משה רבנו להוציא מים מן הסלע. והקיטה בצור ויצאו מים, והשקיטה את הצון ואת בעירה. מה כתוב? אומרת התורה, ויאמר השם אל משה, עבור לפני העם, וקח מאיתך זקני ישראל, ומתך אשר הקיטה בו את היור, קח בידיך, והלכת והקיטה בצור, ויצאו ממנו מים. שואל רב שמשון מאוסטרפולה, בשביל מה צריך להגיד, קח בידיך? אם אתה אומר לקחת את המטה, מה אכפת לך איך הוא לוקח את המטה? על הגב, על הרגל. לא, מה, למה אתה צריך להגיד לו, קח את המטה אשר בידיך? בשביל מה? קח בידיך, בשביל מה? טוב, אומר רבי שמשון מאוסטרפולה, ואני קצת מוסיף על דבריו, כפי שמופיע בספר מסילות בלבבם, מופיע בספר שבילי פנחס בפורים, כולם מדברים על רבי שמשון מאוסטרפולה הזה. כתוב בחז"ל, המטה נברא בערב שבת בין השמשות. המטה היה בגן עדן, איך הוא יצא החוצה? איך הוא יצא החוצה? אז האדם הראשון הוציא אותו מגן עדן, ומשם זה עבר לשת בנו, משת זה עבר למתושלח, ממתושלח זה עבר לנוח, מנוח זה עבר לשם, משם לאברהם, יצחק יעקב, מיעקב ליוסף. יוסף, זה הגיע מיוסף, הגיע למצרים, הגיע למצרים, פרעה לקח את זה. פרעה לקח את זה, ושיתרו היה שם בארמון, הוא סחב את זה אליו, מה שנקרא Jewish article. הוא לקח את זה, יענו מזכרת יהודית, שם את זה אצלו בחצר. באותו רגע שהוא שם את זה בחצר שלו, מה קרה? נתקע בתוכו, אפשר להוציא את זה. יפה מאוד. כתוב בחז"ל, אני לא הולך עכשיו להיכנס, לפני כמה שנים נתנו שיעור שלם על המטה, זה 2-3 שיעורים על המטה, עד שיבוא בעזרת השם מלך המשיח, הוא האחרון שיגע במטה הזה. על המטה הזה היה כתוב שם השם, כך כותב גם התרגום יונוסם בן עוזיאל, והיה כתוב גם שם המכות שהיו במצרים בראשי תיבות, דצח, הדש, באחב. רבי יהודה נתן במתימנים, היה כתוב על המטה. יפה מאוד. אומר התרגום יונוסם בן עוזיאל, אומר המכה הזה, היה מפרש על ישמע רבא ויקירה, בעתיד למתיבד את המכות במצרים, יעשו מהמטה הזה. טוב, עד כאן הקדימון. אומר רבי שמשון מאוסטרפולה, ניקח את זה המטה. כן, זה לא המטה, זה טלפון, שלא חס וחלילה, תגידו, זה המטה, אני פשוט, אין לי פה משהו אחר, או, ניקח את טלפון, אבל זה קשר, קשר הטלפון. לא. בקיצור, ניקח את זה כמטה. המטה, כדוע לכולם, יש, אתם יודעים מה זה מטה. יש מקל, מקל סבא. מקים, כן, יש מקל. מטה. הרבס הולכים עם כזה גולדן שטקן, מה שנקרא, יש למעלה מזהב, יש למעלה מכסף, משדרג את המקל. עושה אותו מכובד יותר. עולה כמה אלפי דולר, יש לך מטה משודרג. על המטה הזה, אומר רבי שמשון מאוסטרפולה,
היה כתוב שם, יש כאלה שם שם עין בית, שאומר אני שם הוויה. איך היה כתוב שם הוויה? אומר רבי שמשון מאוסטרפולה, זה הראש, פה נמצא המקל, כן? העיגול הזה, זה הידית, הידית של המקל נמצאת פה. השם, השם היה כתוב יוד קי, וו קי, ככה זה היה כתוב, כסדרו. בצד השני שלו אולי היה כתוב, זה צח, הדש, באחיו. כאן היה כתוב שם השם ישר. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, המטה הזה שאתה הולך איתו, להקות את היור, אני אבקש לך בקשה. השם הזה יש על השם השם, המטה הזה. תיזהר איך שאתה נותן מכה ליור. אומר לו, מה יש להיזהר? אומר לקדוש ברוך הוא, קח את המטה, ותקה אותו לא בצד הזה של הגומי. הרי יש מקל שיש פה גומי, נכון? החלק התחתון שלו עם גומי. אל תרביט במצד של הגומי. אלא מה? תהפוך אותו. מה תעשה? הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי. תיקח את החלק שביד שלך, ועם זה תיתן את המכה על היור. אתה נותן מכה על היור, אל תיתן עם הגומי. עם החלק של היד. אומר לו, למה? פשוט מאוד. כי אם אתה תקה אותו ישר, אז מה יהיה? אתה נותן מכה ליור עם שם השם כסדרו. אם אתה נותן מכה עם שם השם כסדרו, אז מה נהיה? זה שם של? אז יהיה רחמים על היור. אתה רוצה להפוך אותו לדם, אתה הופך ממים של רחמים, אתה רוצה להפוך אותו לדין. איך תהפוך אותו לדין? איך תהפוך? צריך להפוך את המטה. החלק הזה של היד, זה תתקה את היור. אתה תחזיק עכשיו בגומי, אתה תחזיק בגומי, והשם יהיה שם הפוך. ואז תמשוך את זה ותהפוך אותו מדין, מרחמים לדין. הבנתם? הבנתם או שאני חוזר עוד פעם? פשוט, יופי. אני לא רואה אף אחד רוקד פה, אז אני מבין שאף אחד לא הבין. טוב, אומר רבי שמשון מאוסטרפולה, הבנת? המטה אשר בידך, החלק הזה שאתה תמיד מחזיק ביד, עם זה תן מכה ליור. למה? כי אם תשיק אותו ישר ותיתן מכה עם הגומי, השם יהיה י' קי ו' קי. אם אתה רוצה להקות שיהפוך עליהם דינים, צריך להפוך את המקל, שם הפוך. יש? יפה מאוד. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, כבר יצאנו ממצרים. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, עכשיו תיקח את המטה, תן מכה בבקשה במה? בצור, כדי להוציא מים. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, הלו הלו, שלא תיפול. שם אמרת לך להקות את המים, מה אמרת לך? להקות בחלק העליון. ככה להקות כדי שם הפוך. עכשיו אל תעשה. ומתך אשר הקית בו את היור, קח בידיך, תחזיק בחזרה ביד. למה? כי עכשיו תיתן את המכה ישר ולא הפוך. כי אני צריך מה? לתת מכה בשם השם כסדרו. אני נותן שם השם כסדרו, אז יצא מים רבים מהצור. עד כאן, רבי שמשון מאוסטרפולה. עכשיו בואו נמשיך רבותיי. זה רק הקדימון, עכשיו בואו נלך הלאה. או, בסייעתא דשמיא. למדנו מכאן שכאשר אתה רוצה למשוך דינים, איך אתה עושה את זה? אתה אומר שם השם הפוך. מה עשה המן, ימח שמו וזכרו, אמר וכל זה איננו שווה לי. אומר לנו רבינו בחיה, רצה למשוך דינים על עם ישראל. כשרוצה למשוך רחמים, מה אתה עושה? מביא את שם השם כסדרו. ישמחו השמיים ותגל הארץ, יום השישי ויחול השמיים. אומר פסוקים שמושך את השם כסדרו. יפה מאוד. אם ככה למדנו, שכאשר מחזיקים את המטה ישר, מביאים רחמים. כאשר מביאים אותו הפוך, והמים נהפכים ממים לדם. יפה מאוד. אם אתה רוצה לעשות ונהפוכו, אתה רוצה לעשות ונהפוכו, מדין לרחמים, צריך להפוך את המטה. המטה ישר, אתה מביא רחמים, והמטה הפוך, אתה מביא דינים. עד כאן הדברים, אם ככה נלך עוד שלום. רבותיי, מגילת אסתר. מגילת אסתר, זוכרים מגילת אסתר? הוא מרדכי, ידע את כל אשר נעשה. מרדכי ידע את כל אשר נעשה. מה הוא ידע? יגידו לו מן השמיים, אתה יושב פה בחצר, שם יושב המן, עם גזירה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, יפה מאוד. מרדכי יושב, לובש שק, קורא לשולח את האתר, אומר לאסתר המלכה, תשמעי, יש גזירה להשמיד, להרוג את כל היהודים. בבקשה, אני אבקש ממך, כנסי לפני אחשוורוש עכשיו, עכשיו כנסי לפניו. אמנם הגזירה היא לעוד שנה, אבל עכשיו כנסי לפניו. אומרת לו אסתר, מה קרה? אומרת, תשמעי, עכשיו תיכנסי, כי מחרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואתו בתווך תובדו, ומי יודע, אם לא לעת כזאת הגעת למלכות, לא. אומרת אסתר, אין בעיה, אני נכנסת, כאשר עבדתי, עבדתי. יש לי רק בקשה אחת. מה? לך כנוס את כל היהודים, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים. גם אני ונערותיי אצום כן. אני לא אצום 72 שעות, 70 שעות. למה? צריך להיכנס לחשוורוש, אני צריכה להיות בכושר. אני לא יכולה להיכנס ככה אחרי 72 שעות. צמתי פעם 72 שעות.
אדם צם יום כיפור 25 שעות, הוא לא רואה את הירח. לא רוצה ברכת לבנה, הוא אומר, איפה הלבנה? הוא מחפש אותה. לא רואה לבנה, הוא רואה רק עוגות גבינה מול העיניים. הוא רשם, 72 שעות צמו כולם. מה עשה מרדכי? כינס 22 אלף ילדים. 22 אלף ילדים. מה זה המספר 22 אלף? אתם זוכרים מה דיברנו 22 אלף? מחנה שלוויה, מחנה שכינה, 22 אלף. מרדכי כנגד זה כינס 22 אלף ילדים, לא עורר. מגיע המן, רואה מה הילדים האלה, מה אומר? דבר ראשון שאני עושה, שמתחיל הגזרה, מה אני עושה דבר ראשון? את מי אני הורג ראשון? את הילדים. הראשון אני לוקח את הילדים האלה, את תלמידי הישיבות, אני תופס ראשונים, אמר המן. המן הוא לא הראשון, הבגץ ממשיך את אותו מהלך. הם הראשונים שאני תופס אותם. דרך אגב, המן בגימטרייה בגץ, אותו דבר, שם 95. נשאיר את זה הלאה. טוב, רבותיי, בוא נלך הלאה. מה קרה? אומרת אסתר, אין שום בעיה, אני נכנסת. היא נכנסת, ותלבש אסתר מלכות, לובש את רוח הקודש, ונכנסת, נכנסת לפני אחשוורוש. מה כתוב בפסוק? נשא חן בעיניו. ויושת לה המלך את שרבית הזהב אשר בידו, ותיגע בראש השרבית. איזה יופי. אני רוצה לשאול אתכם, איך אחשוורוש החזיק? זה המטה של אחשוורוש. איך הוא החזיק את אחשוורוש? הוא החזיק אותו פה? הנה, זה הראש של המטה. הנה, אסתר בא, הוא אומר, בבקשה, התארך המקל, ארוך, נהיה ככה, ככה, כל הגמרא במגילה. הוא מגיש אותו. איך הוא הגיש אותו? הוא נתן לה לגעת בגומי, הוא נתן לה לגעת בראש המטה. ראש המטה? זאת אומרת, אתה בא למלך, אתה בא נכנס למלך, המלך אומר, או, יעקב, הוא נותן לך את הראש, הוא נותן לך את הגומי. את הגומי. אז מה כתוב בתיגע בראש השרבית? איזה ראש השרבית? הגומי זה ראש השרבית! הגומי זה סכנה בכביש רטוב, שלא תחליק, שמים לך גומי. אז מה זה, איזה אתה ותיגע בראש השרבית? זה הראש של השרבית? אומר רבי שמשון אוסטרופולה, היא לא ניגשה למלך אחשוורוש בכלל. למה לא ניגשה? מה כתוב בפסוק? ויושת המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו. אומרים חז"ל במדרש, איפה שכתוב מלך, למי הכוונה? לקדוש ברוך הוא. איפה שכתוב במלך אחשוורוש, מדובר באחשוורוש. ויושת לה המלך זה מלכו של אוילום. מה עשה מלכו של אוילום? הגיש לה את השרביט, אבל הפוך. איך הגיש לה? הוא נשאר מחזיק בגומי, ונתן לה את ההתחלה של הראש של השרביט. למה? הוא אומר, כי מאמה ניסה לעורר שם שקוראים לו מה? וכל זה איננו שווה לי, שמה זה? זה שם הוויה. הפוך. אז איך אתה מחזיר אותו? אם אני נותן לה לגעת בראש השרביט, אז איך השם נהיה? שם ישר, י' כ' ו' כ'. אז עכשיו היא מושכת רחמים. מה אמרה אסתר המלכה? ברגע שהיא נגעה בראש השרביט, מה לך אסתר המלכה? ומה שאלתך? את חצי המלכות. מה היא אומרת לו? יבוא המלך והמן היום. מה זה? י' כ' ו' כ', אבל ישר. אומרת אסתר המלכה, המן הזה לוקח את השם שלך, ריבונו של עולם, והופך אותו כדי להפוך אותנו לעבדים ולשפחות, ולהרוג ולאבד ולהשמיד. משתמש בשם הזה כדי לעורר עלינו חרון אף. ריבונו של עולם, אנא, יבוא המלך והמן היום אל המשתה. יבוא כסדרו. מה קרה כתוצאה מזה? ונהפוכו. ברגע אחד יתהפך הכל, מהגזרה הזאת של מה? מהגזרה הזאת של זה איננו שווה לי, שם השם הפוך, נהיה בחזרה שם ישר, יבוא המלך והמן היום, וככה ניצלנו בעזרת השם, בסייעתא דשמיא. אם ככה, אחרי שלמדנו מזה, נוכל להביא בעזרת השם דבר נפלא. אומר לנו הארי הקדוש, דע לך, שהחודש הזה, אתה יודע מה המזל של החודש הזה? החודש הזה, המזל שלו, מה הוא? חודש של הפוך, מאיזה כוונה יוצא? מהחודש של וכל זה איננו שווה לי. זה המזל, כך מכוונים עכשיו בשם ההוויה, הפוך. אומר הארי הקדוש, זה החודש הכי קשה בשנה. למה? כי הוא בא בהפוך. מתחילת החודש עד סופו, תראה מה קרה למרגלים. אז מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו? מה צריכים לעשות? להפוך את הדין בחזרה. איך הופכים? איך הופכים? גילה לנו מרדכי, גילתה לנו יותר איך הופכים. לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים. בבקשה, תתכנס, תתפלל, תבקש מהקדוש ברוך הוא, תעורר רחמי שמיים
אתה יכול לייצר ונהפוכו. המלך יושיט לך את שרבית הזהב. הוא יגיש לך את שם הוויה ישר ותוכל להפוך את הדינים. עד כאן הפשט של רבי שמשון מאוסטרפולה, בעזרת השם בסייעתא דשמיא. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה להיכנס, ברשותכם, לדבר פלא. אז בואו נראה דבר פלא. אני חוזר בחזרה למה? פרשה זו יפה נדרשת במדרש רבי תנחומה. כמה זה יפה? בגימטריה? 65. כמה זה המן בגימטריה? 95. יופי, אז הכל בסדר עכשיו. אם ככה, בוא נתחיל. ארבע אנשים פתחו באף. מכירים את המדרש? המדרש מופיע ארבע פעמים במדרש. איפה? אומר המדרש, המדרש נמצא לראשונה בריש ישרה ביוטט ב', אסתר רבה פרשת ת' עוד ג', ארבעה פתחו באף ונעבדו באף, ואלו הם, נחש, שר האופים, ועדת קורח והמן. כן? ארבע פתחו באף. הראשון הוא הנחש. מה אמר הנחש? ויאמר אל האישה, אף, כי אמר אלוקים, איפה הוא הנחש? איננו, אה? קיבל עשר אנשים. שר האופים, מה אומר? אף אני וחלומי. מיני שלושה, יפה מאוד. איפה הוא? איפה הוא? תלוי על העץ, הלאה. עדת קורח, מה אמרו? אף לא על ארץ, זבת, חלב ודבש. הביא אותנו. אז הם פתחו באף. מי הבא בתור? המן! אף לא הביאה אסתר המלכה למשתה אשר עשת, כי מותי. אומר המדרש, ארבעה פתחו באף ונעבדו מן העולם באף. זהו, אין פה אף אחד. הנחש חטף את שלו, אחרי זה שר האופים נתלה על העץ, אחרי זה יש לך קורח נכנס לאדמה, והמן נתלה על העץ, יפה מאוד. בא ספר פנינים יקרים, ומביא דבר יפה מאוד על הדרך. יש משנה בתחילת במה בהמה יוצא בשבת, אומרת המשנה, במה בהמה יוצא נעקה בחותם. מה זה נעקה בחותם? מוצאים אותה בקשר, מוצאים את הנעקה, מי זה הנעקה? הנעקה זה אשתו של הגמל, נעקה בחותם, אז קושרים אותה בחותם, מה זה שונה מאחרים? אז כתוב שמה שנעקה היא משתוללת, זה לבנה, יש שמה פירושים רבים, יפה מאוד. כותב הספר פנינים יקרים, נעקה, ראשי תיבות, נחש, אופה, אחרי זה קורח והמן. כולם בחותם, כולם פתחו באף וכולם לא פה. ללמדך שאסור לדחוף את האף לשום מקום. הנה יש לכם כאן ראיה מפורשת, כל מי שדוחף את האף איננו. ממשיך הרב פנינים יקרים, וכתב הרב רב שמלקה מניק שבו. איתה במסכת כתובות בפרק ה' הוא פתח באף. איך נקרא הפרק החמישי מסכת כתובות? איך קוראים לו? מסכת כתובות, פרק חמישי, איך נקרא? אף על פי כן, אף על פי, יפה מאוד, זה השם שלו, אף על פי. שואל הרב רב שמלקה, איך יכול להיות שהמשנה פותחת במילה אף? איך אף? הרי כל מי שפתח באף, נלקח באף. איך חז"ל הקדושים פותחים מסכת, מסכת כתובות, פרק חמישי באף. כך הוא שאל, שאלה יפה מאוד. ואמר דבר יפה. הוא אמר, כמה פרקים יש במסכת כתובות? אתם יודעים? 13 פרקים. אומר, מה זה 13 פרקים? כי ידוע כולם כתובות נחשב בלשון חז"ל ש"ס קטן. כשרוצים לומר אחד גמר ש"ס קטן, אז זה לא ש"ס אידן, ש"ס אידן גומרים את כל הש"ס, דבר ש"ס קטן, ש"ס קטן, קשובת נקרא ש"ס קטן. יפה מאוד. כמה פרקים יש? אמר 13. אמר רב שמלקה מניקלשבורג, זה כנגד 13 מידות שהתורה נדרשת בהן, ש-13 מידות שהתורה נדרשת בהן מכוונים כנגד מה? י"ג מיכלן דרחמים. אמר רב שמלקה מניקלשבורג, יוצא שה-13 של מסכת כתובות מכוון כנגד 13 מידות של רחמים. מאיפה זה מתחיל? אומר כתוב, השם השם, כל רחום וחנון, ערך אפיים. אמר רב שמלקה, יוצא שהחמישי, זה כנגד מידה שנקראת אפיים. לכן הוא פתח באף כנגד המידה שנקראת אפיים, בי"ג במידות של רחמים. אז הוא לא משך באף, אלא אדרבה, משך כל ערך אפיים ורב חסד ואמת. טוב, עד כאן הדברים. בעטרת מוישה, הוא מביא פסיקתא, ששם כתוב רק שלושה פתחו באף. מידה שלושה, נחש, אופה והמן. את קורח הוא לא מביא. הוא אמר ראשי תיבות שלהם, ונראה לי לומר על כן בני ישראל לא יאכלו את גיד הנשה. מה זה הנשה? הראשי תיבות ה' זה המן, הנון זה נחש, ואחרי זה יש לך שיני זה שר האופים.
אז יש לך, כן, לא יאכלו בני ישראל לבדיד הנשה, זה שלושה ולא ארבע, כך הוא מביא. בא יורי חיים מביז'נית, ואומר, תשמע, כל אלה שפתחו באב, כולם קנאים, יש להם מידת הקנאה. כולם יש להם מידת הקנאה. איפה מידת הקנאה? מצאנו. שהראשי תיבות של כל הארבע שפתחו באב, מי? קוף זה קורח, שקינה במה? קינה במוישה אהרון הכהן, קינה בליצפה מנוזיאל. הנחש קינה במה? בחווה, קינה בחווה, הלך להחטיא אותה. מי יש לך עוד? האופה קינה בשר המשקים, שפתר לו נכון. המן קינה במה? מודחי היהודי. אז יוצא שהראשי תיבות של הארבע האלה זה קינה. אז זה הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אומר האמרי חיים מביז'נית, השורש שלהם הוא ראשון של קינה. טוב, למדנו חיבור אחד בסייעת הדשמיה. למדנו חיבור בין המן לבין קורח. אחד. שתיים. אני ממשיך הלאה. ממשיך המדרש. בוא נקרא את הדברים בפנים. אומר המדרש בסייעת הדשמיה. ויקח קורח שלקח תליתו ולקח עצה מן אשתו. אומר המדרש במשלי. אמר רב לוי, שני אנשים גדולים היו בעולם, אחד בישראל ואחד באומות העולם. קורח בישראל והמן באומות העולם, ושניהם שמעו בכל נשותיהם ונפלו. מצאת החיבור בין מי? בין המן לבין קורח. יפה מאוד. אומר המדרש, קורח שמע לאשתו ונפל, כשבאו מבית המדרש אמרה לו אשתו, מה הלכה חידש לכם משה בבית המדרש? אמר לה כך, אמר לנו משה, נאמר לנו לקחת ציצית ולעשות ציצית על כנפי בגדם לדורותם ואחרי זה לשים על זה תחלת. יפה מאוד. כיוון ששמע אשתו התחילה מצוחקת ואומרת, ראו מה, הוא יושב ומצחק עליכם. אומר, מה אומר חוט אחד של תחלת פותר את כל הציצית שנאמר על כנפי בגדכם? אני עושה לך תלית שכולה תחלת על אחת כמה וכמה. מה עשתה? עמדה ועשתה לו תלית שכולה תחלת. נתעטף ועמד לפני משה, אמר לו, מה המעשה אשר עשית? אמר לו, אתה אמרת מעט, מה אמרת? על כנפי תלתחלת, ואני עשיתי הרבה, שלבשתי תלית שכולה תחלת. השיב ואמר לו, כתיב וכתבתם על מזוזות ביתך ובישריך. בית שהוא מלא ספרים, צריך מזוזה או לא? אמר לו, הן. אמר לו, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. מזוזה אחת פותרת את כל הבית, על אחת כמה וכמה, שפותר ספר תורה. שכמה ספרי תורה פותרים את הבית. אמר לו משה, קורח, עברת על מצוותיו של הקדוש ברוך הוא ונתגאית באושרך? באותה שעה עמד לפני הקדוש ברוך הוא בכעס ואמר, ריבונו של עולם, אם קיימים הם דברי תורתך, עבה עליהם גזרה, שנאמר ועם בריאה, עברה השם ופצתה אדמה את פיה, ואיזו? זו פתחה של גיהנום. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם לא נברא גיהנום תברא, ושנאמר, אין כל חדש תחת השמש, אם לא שאל ולא פתחה של גיהנום, שנברא באותו מקום. יוצא שקורח הלך אחרי אשתו, והמן הרשע שמע לכל אשתו, שנאמר, ותאמר לו אשתו וכל אוהביו, יעשו עץ גבוה, 50 אמה, ובסוף מה קרה? תלו אותו על העץ, מצאת מכנה משותף בין המן ובין קורח. הלאה. אומרים חז"ל, בוא ניקח מקור נוסף. אומרים חז"ל, מקור נוסף בחיבור שבין קורח לבין המן. אומרים חז"ל, בוא תראה דבר נפלא. בוא ניקח גמרא במסכת סוטה. וכן מצינו בנחש הקדמוני, שנתן עיניו במה שאינו ראוי לו. מה שביקש לא נתנו לו, ומה שבידו נטלו ממנו. כך אומרת הגמרא סוטה, דף ט' עמוד ב' למעלה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי, יהיה הנחש מלך על כל בהמה וחיה. אני רציתי למנות את הנחש שיהיה מלך על כל הבהמות והחיות. ועכשיו, ארורו מכל הבהמה ומכל החיה. אני אמרתי, ילך בקומה סקופה, עכשיו על גחונו ילך. אני אמרתי, מאכלו מאכל אדם, עכשיו יאכל אפר. יפה מאוד. הוא אמר, אני אהרוג את אדם ואקח את אשתו חווה, עכשיו, איבה אשית בינך ובין האישה, ובין זרעך ובין זרע. ככה אומרת הגמרא, זה הנחש. וכן מצינו בקין, שנתן את עיניו במה בתאומה היתרה של הבל, וקורח, שהתקנה בנשיאותו של אליצפן בן עוזיאל, ובלעם, ודואג,
ואחיתופל וגיחתי ואבשלום ואדוניהו ועוזיהו והמן. שמעתם? מי נכנס לקבוצה? קורח והמן. נקודה נוספת, חיבור נוסף בין שניהם. עוד בבקשה, הולכים עוד אחד, עוד אחד. בבקשה. אומרת הגמרא פסוחים קי"ט, אומרת הגמרא סנהדרין קי"י, שלוש מטמוניות התמין יוסף במצרים, אחת נתגלתה לקורח ואחת לאנטונינוס ואחת גנוזה לעתיד לבוא, אומר הבן ישחי בבן יהוידע. ושלושת המטמונות היה כסף שקיבל יוסף ממכירת התבואה, ונתחלק לשלושה חלקים. מה שקיבל מעובדי עבודה זרה, שם בנפרד. מה שקיבל מאנשים שהם לא עובדי עבודה זרה, אבל הם גזלנים, שם במקום אחד. ומה שקיבל מאנשים ששמרו על שבע מצוות בני נוח, שם בנפרד. וקורח, אומר הבן יהוידע, מצא מטמון ראשון, שהיה כל כולו של עובדי עבודה זרה, שהיה ממונם מאוס ומשוקץ, שאין ראוי לבוא לחלק הקדושה. ולכסף זה עשה יוסף מטמון אחד, וכל הכסף היה של עובדי עבודה זרה, שבאו לקנות אוכל במצרים. הוא נכנס בהשגחת שמיים למטמון נפרד, ולכן ביררו בדרך זו, ומטמון זה נתגלה לקורח, ולבסוף בלעה אותו לאדמה, ולא נשאר מזה שום זכר. זה החלק של העבודה זרה. ממשיך המדרש ואומר, החלק של השם מטמון השני ניתנה למי? נתגלה לאנטונינוס. אנטונינוס הוא קיבל את החלק הבא. של מי זה היה? כהכסף של גזל. והחלק האחרון שהיה של אנשים ששומרים שבע מצוות בני נוח, למי זה? הוא תמו לצדיקים לעתיד לבוא. ובעזרת השם עוד כמה שבועות, עוד כמה ימים, מגיע המשיח, כולם יקבלו מהאוצר הזה בסייעתא דשמיא. נקבל מהאוצר הזה. טוב, אני רוצה לתת לכם דבר יפה. דבר יפה, באמת מציאה יפה. יש ספר שנקרא מנות הלוי. מכירים מנות הלוי? מי חיבר אותו? רבי שלמה אלקבץ. רבי שלמה מחבר הפיוט לחד דודי. רבי שלמה אלקבץ במגילת אסתר, הוא כותב שהמן סיפר לאשתו ולכל אוהביו את כבוד עושרו ורוב בניו. כותב הרב מנות הלוי, מצאתי בספר של רבי יוסף גקון, כך הוא כותב, שכתב, כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, כתוב בגמרא במסכת פסחים, שלוש מטמוניות התמין יוסף במצרים, אחת התגלתה לקורח, השנייה לאנטונינוס, והשלישית לצדיקים לעתיד לבוא. אומר רבי יוסף גקון, ומצאתי במדרש, אחת נתגלה לקורח, והשנייה נתגלתה להומון, והשלישית נתגלתה לצדיקים לעתיד לבוא. שוב מה מצאת? מצאו אוצרות, מי מצא? קורח עם הומון. מצאת מכנה משותף. ביתר, מדרש מתות, פרשת מתות, תנחום המתות. שני עשירים עמדו בעולם, אחד מישראל ואחד מאומות העולם. קורח מישראל והמן מאומות העולם. ושניהם נאבדו מן העולם, למה? שלא הייתה מתנתה מן הקדוש ברוך הוא, אלא חוטפים ולוקחים להם. מה הכוונה חוטפים? הם לא מכירים שזה בא מהקדוש ברוך הוא. הם חושבים שהם עושים את הכסף. הם חושבים שזה שלהם, אז הם משתכחים לזה צורכיהם. אחד שיודע שהקדוש ברוך הוא נתן לך את הכסף, מה הוא עושה עם זה? מחלק את זה לצדקה. אתה רק גזבר צדקה. זה לא שלך, הקדוש ברוך הוא נתן לך את זה כדי שתחלק. מי אלה השתי עשירים שעמדו בעולם? מי זה? קורח והמן. מצאת מכנה משותף. טוב, אחרי שכבר מצאנו קורח והמן וכמה וכמה נקודות, בוא נלך לרבינו אפרים מבעלי התוספות פרשת שבוע שלנו. אומר רבינו אפרים, משה רבינו אומר לקורח לבוא מחר ולהביא איתו קטורת. אומר לו משה, פרק ט"ז, אומרת התורה, ויאמר משה אל קורח, אתה וכל עדתך היו לפני השם, אתה והם ואהרון מחר. אומר רבינו אפרים מבעלי התוספות, בבקשה ראשי תיבות, אתה והם ואהרון. מה רצופי תיבות? אתה והם ואהרון. סופי תיבות? המן. שמעתם איפה נמצא המן בפרשה?
מזמינים את קורח ואת כל האנשים להביא קטורת, כך הוא אומר, אתה וכל עדתך באים אחר, מה? אתה והם ואהרון, סופי תבואות, המן. מה הקשר? כי המן וקורח מחלוקתם שווה. זה נלחם במוישה רבינו, וזה נלחם במרדכי היהודי. זה גדול הדור, וזה גדול הדור. זה גדול הדור שנלחם קורח במוישה רבינו, ונכנס לאדמה, ונכנס המן במרדכי היהודי. ואיפה הוא? נתלה על העת. זה בירידה, וזה בעלייה. שנאמר בהתלות המן על העץ אשר הכין לו. בספר מגלה עמוקות, בפרשת השבוע, הוא קבר את קורח ביחד עם המן. ודע, כי קורח בניצר גימטריה המן הרשע. אתה יכול להסביר לי מה הוא רוצה? מה הקשר בין קורח לבין המן הרשע? מה נקודת החיבור שיש כאן? אתה רואה שמה? ששני הדברים האלה מתחברים טוב. המן הוא חלק מקורח. אותו רעיון של קורח שמרד במוישה רבינו, בא המן ומרד במרדכי היהודי. זה מה שנאמר כאן. מה כתוב בפסוק? אומר רש"י, פרש זו יפה נדרשת. למה יפה? כי המן בגימטריה 95, אומר רש"י, הפרשה הזאת, תקרא אותה עד הסוף, ואז היא על הסוף, היא בסוף יפה נדרשת. למה? כי יפה גימטריה, מה? המן, 95, שם תמצא את הדרשה באופן נפלא. מה הקשר ביניהם? אז רבותיי, בואו נראה עוד שתי נקודות חיבור. מצאתי בספר שנקרא אסיך בחוקיך, שמביא בשם כתבי רבי נחמן מברסלב, בחיי מוהרן או דלת. אני מקריא את הדברים שלו, רבותיי, כמובן דברים שתומים וחתומים, אבל הוא כותב. בתחילה נתגלה לי עניין של פורים בקטנות ובהלם. בהתחלה גילו לי את העניין של פורים בקטנה ובסוד. ואחר כך, עזרני השם יתברך, כי הוא יתברך עוזר לי תמיד, ונתגלה לי העניין. והעניין, שפעם נתגלה, אז היה סתום וחתום ונעלם מכל העולמות. רק בעולמות העליונים, שהם רחוקים מאוד, שם יודעים זאת. כי העבודה שלי בפורים, כותב רבי נחמן, היה לתקן גם קורח. העבודה שלי בפורים לתקן אותו. יפה מאוד. ושנתגלה לי זוק, כשגילו לי את זה מהשמיים, שהעבודה שלי בפורים לתקן את קורח, היה רחוק בעיניי מאוד. מה סמיכות יש בין פורים לקורח? פורים וקורח, לא ידע. הנה עכשיו יש לנו, תראה כמה חיבורים יש לנו במדרש. הוא לא ידע את זה. עד שעזר לי הקדוש ברוך הוא, כי יש דברים סתומים מאוד בתורה הקדושה. ונתגלה לי סוד פורים וקורח. תשמעו איפה הוא מצא את פורים וקורח. כתוב בפרשת, בפרק י' ג' בחומש ויקרא, כתוב, ואם מפאת פניו ימרת ראשו. כן? אני חוזר. ואם וב, מפאת מם, פניו פי, ימרת יוד, ראשו ריש. אז מה יש לך פה? ראשי תיבות פורים. מה המילה הבאה? קרח הוא. אומר רבי שמשון, אומר רבי נחמן, גילו לי מהשמיים, שסוד פורים, איפה נמצא? ומפאת פניו ימרת ראשו, קרח הוא. הוא שם, מה זה קרח הוא? קורח. יוצא שקורח קשור לפורים. כך כותב רבי נחמן. טוב, דבר נפלא. אחרי זה הוא כותב שהוא בדק בפסוק, ולא כתוב קרח הוא. מה כתוב? גיבח הוא. טוב, אז הוא מסביר את זה, נשאיר את זה בצד. אבל בכל אופן, אומר לנו רבי נחמן, שמעת את הקשר? פורים וקורח. עכשיו אתה מבין מה פורים וקורח. אומר לך, אומר רבינו אפרים, אתה והם ואהרון מחר, המה נמצא פה? רבותיי, איפה נקודת החיבור? אתם יודעים איפה נקודת החיבור? בואו נראה דבר נפלא. מרדכי מן התורה מניין. איפה מרדכי כתוב בתורה? איפה? מורדרור. מורדרור, מרדכי, הוא תרגמין על מרא דחיא. מרא בחולין קוף למתת. יפה מאוד. מוישה מן התורה מניין? גם שם. איפה? ושגם הוא בשר. מה אתה מחבר בין מרדכי למוישה? איפה אהרון מן התורה? איפה אנטיוכוס מן התורה? מה אתה מחפש אותם? מה אתה מחפש אותם? אם אתה מחפש את מוישה ביחד עם מרדכי, סימן שמה? שמרדכי ומוישה יש להם חיבור. זה החיבור ביניהם. איפה החיבור? בשעה שאליהו הנביא
מי גילה למרדכי? ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מי גילה לו? מי גילה? אליהו. רץ אליהו למשה רבינו, אומר, משה, קום מהר לפני כיסא הכבוד, עורר החמש שמיים. אמר, מה אני יכול לעשות? אמר, לך תבדוק בבקשה במה זה חתום, אם בטית או בדם. אם בטית אפשר לבטל. מה אומר לו משה רבינו? בבקשה, תבדוק אם יש מישהו צדיק למטה. אם יש צדיק למטה, אפשר לבטל. מה אמר לו אליהו? יש. מי? מרדכי למטה ואתה למעלה. שניהם התפללו ביחד לבטל את רוע הגזרה. יוצא רבותיי, מרדכי שאתה מחפש את השם שלו, איפה הוא נמצא? הוא נמצא במורדרור. מה זה מורדרור? אחד סממני הקטורת, מה הוא? מורדרור, זה השם שלו, מורדרור, זה מרדכי. אם מרדכי נמצא במורדרור, מור זה ריח טוב, מור ועלות, ריח טוב. נמצא המן בצד הנגדי של הקטורת. איפה הוא נמצא? בחלבנה. חלבנה זה המן, כך אומרים חז"ל. חלבנה זה המן, חלבנה ריחה רע, חלבנה גימטריה 95, והמן גימטריה 95, כותב אחידה במרית עין, וכך כותב גם הבני סוסחור, המן בגימטריה חלבנה, ויש לו ריח רע, הפך מה שמצאנו אצל מרדכי. מה מרדכי? מורדרור, ריח טוב. אסתר המלכה, איך קוראים לה? הדסה. הדסה זה ריח. חוץ מזה קוראים לה גם שושנה. איפה קוראים לה שושנה? בסיום מגילת אסתר, כולם שרים. שושנת יעקב. מה נכנסה פה שושנה? מה התשובה? שושנה בין החוקים, אסתר בגימטריה שושנה. מה כתוב בשיר השירים? כשושנה בין החוקים. שושנה בין החוקים. מה סופי תיבות? המן. שושנה בין החוכים, סופי תיבות המן. לומר לך שאסתר המלכה הכניעה את המן בכוח של שושנה, כי עם ישראל קרויים שושנה, מלתם מכל רעות בזאת השנה. אז הכוח של מרדכי הוא קטורת, גם המן נמצא בקטורת. אומר משה רבינו, אני רואה שקוירח הוא החלק מהומון. איך מכניעים את השני הבנדרים האלה? אתה יודע איך מכניעים? בכוח הקטורת. הקטורת היא יכולה להכניע. אומר, בבקשה, תבוא אתה והם ואהרון מחר. אומר רבנו אפרים מבעלי התוספות, אתה והם ואהרון ראשי תיבות, סופי תיבות הומון. לומר לך שהכל קבוצה אחת, שכל כולם מדבר אחד. חלבנה זה הומון, רחו רע, ואסתר ומרדכי רחם טוב, זה החלק של אף. לכן רבותיי, ארבעה פתחו באף, המן פתח באף, אף לא הביע את אסתר ונתלה על העץ. ויש לנו קורח, פתח באף, וגם הוא נכנס לאדמה. אומר רבנו אפרים, כל אחד זה עלה על העץ וזה נכנס לאדמה. אם ככה, בעזרת השם, אני רוצה להפוך בעזרת השם את השם של החודש הזה. אם החודש הזה, כותב לנו רבנו בחיי, השם הכי קשה שישנם ב-12 החודשים זה החודש הזה. למה? כי המן הרשע כשרצה לעורר כתרוב, מה אמר? וחוזה עינינו שובילי, שם הפוך. אז איך הופכים אותו? בא המלך והושיט לאסתר את שרביט הזהב, היא נגעה בראש השרביט, ואז שם השם היה ישר. מה היה? י' כ' ו' כ'. אומר רבי שמשון מוסטרפולה, הוא נגע ישר. אם הוא נגע ישר, י' כ' ו' כ'. מיד אמרה אסתר, יבוא המלך והמן היום. אז מה צריך לעשות? צריך להגיע למלך. כשאתה בא לפני המלך, שימצא חן בעיניו, שיושיט לך המלך את שרביט הזהב בידו. איך עושים את זה? יש רק דרך אחת. לכנוס את כל היהודים, לחבר את כל היהודים, ומה לעשות? וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים. מה עשה מרדכי? כינס את כל עולם התורה. כינס. אומר המן, אלה הילדים האלה, לומדי התורה, הראשונים אני לוקח אותם. שמעתם? מי המציא את הרעיון הזה לקחת את כל בחורי הישיבה ולהרוג אותם? מי לקח אותם? המן, הוא היה הראשון. המן בגימטריה 95, בגת בגימטריה, 95, זה אותו דבר. פירוש הדבר, זה לא המצאה חדשה, זה אותו המצאה. לכן מה? צריך לדעת, הכוח היחידי שאתה יכול להתגבר, אין כוחנו אלא בפה. כוחנו בפה. עם ישראל יהיה קיים לנצח, התורה לא יקרה לה שום דבר. התורה תמשיך להחזיק מעמד עד ביאת המשיח בקרוב, זה עוד כמה שימים יש לנו את זה, בעזרת השם. הקמתיו נכנסים לחודש, החודש הזה שהשם שלו זה איננו שובלי, שם השם הפוך. מה עושים איתו? אפשר לעשות ונהפוכו, רק צריך לגעת בראש השרביט. נכנסים למסב כזה, שנכנסים לחודש כזה, להרבות בתפילה ובתחנונים. אמרנו יום כיפור קטן, צריך להמשיך הלאה.
בתפילות ובחנונים, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יקבל את החנוננו, מחדשים עלינו את החודש הזה, כמו שנאמר בפורים, מה כתוב במגילת אסתר, והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומעבר ליום טוב, חודש תמוז שמזלו, כמו שאמרנו, שם השם הפוך, הקדוש ברוך הוא יהפוך אותו מיגון לשמחה ומעבר ליום טוב, שהקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו אומרים בהפטרת הנביא זכריה, שהקדוש ברוך הוא יהפוך את צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה ולמועדים טובים. נבקש מהקדוש ברוך הוא שיחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, לששון ולשמחה, לישועה ולנחמה, לפרנסה ולכלכלה, לחיים טובים ולשלום. יביא הקדוש ברוך הוא בכל בתי ישראל שמחות, שבעזרת השם כולם יחזרו בריאים ושלמים, והקדוש ברוך הוא יסיר מעלינו את אחרון אף מצפון ומדרום, וישלח יאמר הקדוש ברוך הוא קץ לכל צרותינו, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. חנה בן